שלום לכולם, אתם בסרטון חדש של אירן רויאל, ואנחנו כאן בפרק חדש של קלאש רויאל. כן, יצרתי את הדק הזה, לא יודע אם הוא כזה טוב, הוא כזה בסדר. אני אשחק איתו בצ'אלנג' שלנו, כי אני עליתי קצת בגביעים, אז היום אנחנו נעסוק רק בצ'אלנג' שלנו, שנה יצא לי. טוב, אנחנו נעסוק רק בצ'אלנג'ים, ואולי נעשה איזה, לא יודע, אולי נעבור למשחק אחר, אולי קלאש אוף קלאנס, משהו אחר. לא כזה תכננתי את היום, אבל בסדר. נראה לי נהיה בצ'אלנג'ים ברוב הזמן, אז בסדר, התחלנו. אני אתחיל עם ספארקי מאחורה. ספארקי תוריד את האוגריידר בקלות, אפילו לא ייתן מכה. אני אשלח פה את הג'יינט סקלטון, ואוסיף פה מיניונורד. וואו, למרות שהזאפ שלי הורג את המיניונורד שלו בקלילות. אבל בסדר. חיה עם זה, שהזאפ שלי הורג את המיניונורד שלו בכלום חיים, ונראה לי שהוא הפסיד פה. כן, הוא הפסיד. GG word played. זה המשחק טוב שלי, כאילו גמרתי אותו מהר מאוד עם הספארקי ועם הג'יינט סקלטון. אז כן, השגנו פה עוד קלפים, עוד כסף, ובינתיים הלכו בלי הפסד אחד, אז זה מעולה. היה לי מאוד קשה לא לשחק בדאבל צ'אלנג' וליקסר, אבל כאילו, אבל כאילו, וואו, איזה רמות מאפנות. טוב, אבל כאילו, יש את החברים שלי שאפשר לשחק נגדם בצ'אלנג' דאבל אליקסר, אז לא ביטלתי פה את זה, ויצאתי ואז עשיתי עוד פעם, לא יודע מה אתם חושבים, אז אני לא רמיתי, וכן אני חיכיתי, ואני רוצה מאוד לסיים את זה, אבל לא, כנראה שאני לא אסיים את זה היום. אני גם לא רוצה שזה יסתיים היום, כי זה אחת מהסדרות שאני פותח, ואני לא רוצה שסדרה תיגמר בג'יק. כאילו, זה לא כיף. טוב, אני אשים פה את הספארקי. טוב, נחמד, אנחנו בינתיים עשינו דמג' מעולה שם, אני לא כל כך זוכר מה זה. כן, זה מהאליט ברברים. אני אשלח פה את הלוג הזה, ואני אהיה מוכן עם סקלטון ארמי לג'יינט. יופי. ועשינו לו סקלטון ארמי, והופה, הספארקי מורידה את הבניין, מעולה לפי דעתי. הספארקי נתנה מכה שפשוט הורידה לו את הבניין, וזה פשוט מעולה. הורדנו לו המון דמג' מהצד השני, המון דמג' טוב מהצד השני. הוא תוקף פה עם האוגריידר שלו, ואני כל כך רוצה להתעלם מהג'יינט, לא אוגריידר, ג'יינט, סליחה. אני כל כך רוצה להתעלם ממנו, אבל הוא לא נותן לי ברירה, אלא כל הזמן לשים עליו או סקלטון ארמי, או מיניונורד, או משהו כזה שיעשה עליו דמג', ולא נותן לי לתקוף בכיוון השני. טוב, אני אשים לו פה זאפ על האינפרנו דרגון, שמתי, בגלל שהאינפרנו דרגון הוא כמו אינפרנו טאוור, הוא הופך מקצת למוריד יותר ויותר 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 ויותר. אז אם אתה שם לו זאפ זה מאתחל אותו, ואחת מהדרכים, מהשיטות, שאין לך איזה משהו אווירי, אז אתה שם עליו זאפ וזה מאתחל אותו. מאוד טוב. נראה לי שאני אשלש פה, אני לא יודע מה שאני אצליח לעשות ומה שלא. אני מקווה מאוד לשלש פה. וכן, נראה לי שאני עכשיו אעשה שלשה, כי אני רק אשלח פה את הסקלטון ארמי. כן, נראה לי שאני עכשיו אתחיל לשלש אותו. כאילו, אני אשלח פה את הפייר ספיריט ואת הזה. אני אשלח פה זאפ, כי אין לי כוח לחכות להן. וואי, הוא מנסה בכל כוחו לעכב אותם, אבל פשוט, טוב, מה אכפת לי, אתה ככה לא מקבל על זה. או יותר גביעים או משהו כזה. תבכה, מגיע לך.
נראה לי שיצא היום סרטון שלי יותר מ10 דקות, כי אני לא מהר וזה, אוי, שולחים לי פה הודעות, אני אשתיק, וגם צריך לחסום את חברים שלי. טוב, אז אנחנו נמשיך בצ'אלנג' שלנו. וכן, זה נחמד, עכשיו אני מצלם רק 5 דקות, וכבר סיימנו 2 משחקים בצ'אלנג' בלי הפסד אחד, שזה מאוד טוב כזה, נראה לי. סתם. אני מאוד מקווה לא לצאת נגד מישהו, איזה פרו עולם, אבל כאילו לבינתיים ממש קל לי. העילית ברברים ממש עוזרים לי עם הדק הזה. אני מאוד שמח שנלחמתי איתו ולא עם הדק הקודם שלי. הקודם, אני כבר מגדיר אותו כהקודם. טוב, זה לא יהיה הדק הקבוע שלי, כאילו. אולי זה יהיה הדק צ'אלנג'ים שלי, לא יודע. אולי. כאילו, זה דק מאוד טוב לצ'אלנג'ים, אז אני מצליח לנצח איתו המון פעמים. וואי, לבה. למרות שראיתי אותה כבר, אבל וואי, לבה. אין לי כוח ללבה עכשיו. סרט טורקי להסתדר עם לבה. לבה היא קשה ללחימה. זה מאוד קשה להילחם נגדה. לא רק מסיבות כאלו ואחרות, כאילו. הלבה היא כזה טנקר כזה. זה שאם יש לך חצים איתה, אז כאילו, אתה יכול להתמודד נגד כולם לפחות. כאילו. היא ממש חזקה. ואני חושב שצריך לתת לה באף, או שצריך לתת עוד איזה כמה קלפים שהצליחו לעצור אותה. מהר, כמו המגה מיליון, שזה היה קלף מעולה שעוצר אותה עד היום, וכן, נראה לי שהוא פרש, אני לא יודע. לא, הוא לא פרש. אבל הורדתי לו פה את הבניין, שזה מעולה. מה אכפת לי? פרש, לא פרש, הורדתי את הבניין. אני אשלח סקלטון, אני אשלח סקלטון ארמי רק ליתר ביטחון, שאף אחד לא יעשה מכה שם, למרות שהוולקירי תעשה 2, ידעתי, 1, 2, לא 3, יופי. כן, לקחתי לו פה את 2 הבניינים, אני שולח על זה זאפ וזה גמור, אבל למה למהר? יש לנו את כל המשחק לעשות את זה. למה למהר? אני לבינתיים מחכה פה קצת. ספארק. וואו, זה לא היה צפוי. זה באמת שלא ציפיתי לפרי מוסקטיר. באמת שלא ציפיתי לזה. או, שיט. או. פאק. לא הולך טוב בכלל. הורידי מלא דמג' בבניין, אבל אני הולך לנצח פה, אז אני אשלח את הלוג. סתם ככה. רק לעכב את העילית ברברי הזה, שלא יעשה מכה, ועילית ברברים על כלום, ובסדר, לא שלח אותם. GG World Played. וניצחנו עוד פעם, כן, משחקים כלילים מאוד, אנחנו כבר ב4 ווינים ו0 הפסדים. נחמד מאוד, אנחנו כבר בטבע של 12 קלפים, וזה מתחיל כבר מפה, נראה לי שזה יתחיל להיות קשה. אני לא הרבה משחק בצ'אלנג'ים, אני לא מאלה שחורשים כדי להשיג את הטבע, אבל אני מאוד אשמח לטבע הזאת, כאילו, זו טבע מעולה, שיש לך סיכוי לקבל שם לג'נדרי. טוב, זה קצת מביך מאוד הרמות שלו, כאילו הרמה הזאת היא מאוד מביכה. של האייס גולם. טוב, אבל אולי הוא רק עכשיו עלה לארינה 8, אתה לא יודע מה עובר על השחקנים האלו, אתה אף פעם לא שיחקת נגדם בווין האמיתי. אני אשלח את הפייר ספיריט רק מסיבה אחת, שאני רוצה להוריד את הוויץ' הזאתי. הוויץ' הזאתי עושה המון בעיות והיא צריכה לרדת, אז כן, הורדתי אותה. אני אשים פה נראה לי שזה יהיה משחק דווקא די ארוך, הוא יודע להתקיף, הוא יודע גם להגן. המטרה בדק הזה זה פשוט להתקיף, להגן. זה כל המטרה בדק הזה. פשוט שיהרוג אותו. אל תתני מכה לבניין. לא, הרגעת את כל הסקלנטונים. את כל הסקולנטנים. באתי להגיד כל הסקולנטנים. אבל לא אומרים סקולנטנים, אין מילה כזאת.
טוב, הגענו כבר ל10 דקות של צילום. מרגיש כאילו אני במאי של סרט. 10 דקות של צילום, יאללה, הפסקה. אז אנחנו נמשיך. תגידו לי בתגובות איך אהבתם את הפייסקאם, אהבתם, לא אהבתם, כאילו, איך אהבתם את הפייסקאם, אהבתם, לא אהבתם. לא, יצאת ענק לירן, יצאת אחד הגדולים בעולם. טוב, תגידו לי בתגובות אם אהבתם את הפייסקאם, אם לא עשיתי פדיחות או משהו כזה בפייסקאם. כאילו, אבל כן, תגידו לי אם אהבתם, ותגידו לי אם להמשיך עם זה. כי אם כן, אני פשוט אמשיך עם זה. אין לי כל כך מה להגיד כרגע. אני פשוט אמשיך עם זה. כן. אם אתם רוצים את זה, אני אמשיך. תכתבו לי בתגובות למטה. כן, העילית ברבריה נותנים אחלה דמג' מהצד השני. וואי, העילית ברבריה זה נתן מלא דמג'. טוב, אני בהובלה ענקית עליו, למרות שהבניין הימיני שלי די גוסס, אבל אני עדיין בהובלה ענקית עליו, כי הוא פשוט בשתי בניינים גוססים, ושלי רק אחד גוסס, אבל הוא יכול לנצח פה כי אם אני עכשיו טועה במשהו קטן, הוא יכול לעשות לי איזה קאונטר פוש מטורף, עם המון דברים שיכולים להרוס לי פשוט פה את הכל. אז נראה לי שאני אתקיף לצד השני, כי יש לו פחות HP. שיט, הנה עלית ברברים. חברים, זה היה מהלך גדול. מה שעשיתי פה זה היה מהלך גדול. ספלש דמג', אני לא מאמין, חבר'ה, הספרקי נתנה מכה, והספלש דמג' שלה פשוט הרג את הבניין. וואי, זה היה מטורף. אני חשבתי שאני אפסיד פה. אני נשבע לכם שחשבתי הוא פשוט היה שולח לי כמה דברים וזהו, אבל בזכות הספרקי המתוקה הזאת, אז הצלחתי לעשות הירייה שלה על הוויזרד, על הקוסם. היא עשתה ספלש דמג' מטורף ופשוט חיסלה שמה את הבניין, וזה היה פשוט כיף לראות את זה. טוב, אז אנחנו מצלמים כבר 12 דקות, טוב, אני חושב שנסיים את הסרטון, אז לייק, סאב, ויאללה ביי.